אנשים עושים, הולכים, ת... כשוחטים תרנגול. רבותיי, המקור לזה זה ארי הקדוש. אבל אני מבקש מכם, מי שפה קצת שומע לשיעורים שלי, מי שמקשיב לעצות שלי ולמה שאני מתווה בדרך, בבקשה מכם, אל תשחטו שום תרנגול לכבוד הכפרות. תעשו לי טובה, בסדר? בבקשה מכם. אני לא אומר שזה אסור, בסדר? לא תבינו אותי לא נכון. ויהיו כמה שיוציאו מהקשרם. אני לא אמרתי אסור, אני רק מבקש מכם, אל תשחטו תרנגולים לכפרות, בסדר? יש בזה הרבה תקלות, הרבה מרמה, הרבה גזל והרבה הרבה צער בעלי חיים. בבקשה מכם, אני יודע דברים, אני שותק, אני לא אומר. אל תאמינו לכל מיני תחנות רדיו וכל מיני אנשים וכל מיני, בדרך שמחרטטים אתכם. או... <laughs> בבקשה ממכם. קחו מה ביד? קחו סכום של כסף בין 26 לכמה שאתם רוצים יותר. כן, יש כאלה עושים על 26, יש כאלה עושים על 32, יש כאלה על 36, מעניין לוא צדיקים, יש כאלה עושים על 44, כנגד כן, דם, כן? יש כאלה 52, לא משנה. כמה שאתה רוצה, 26 שם השם ויותר, קח את הכסף, שים את הילד שלך, ולשון זכר, זו חליפתך, זו תמורתך, זו כפרתך, זה אמהות, תלך לצדקה ואתה תלך לחיים טובים ולשלום. כן? כל פעם שאתה אומר את הנוסח, שלוש סיבובים. בסך הכל יש את הנוסח, מי שרוצה נוסח, אני יכול לשלוח לו דרך הארגון יבקשו את הנוסח. היום הכנו נוסח, למי שרוצה יכול לשלוח לארגון. יוסיף לכם נוסח לעצמך שאתה עושה, אתה עושה לעצמך, או שאתה עושה לבנים שלך, לאבא שלך, לאח שלך. או לנקבות, נוסח זו חליפתך, זו תמורתך, זו כפרתך. אלו המועות תלכו לצדקה, ואז תלכי לחיים טובים ולשלום. קח את הילד, שים לו כסף על הראש, תעשה עם כסף, לך תיתן את זה לעניים. תן את זה לצדקה, תן את זה לבני תורה, לעניי בני תורה, תן את זה לזיכוי הרבים. אל תעשו על תרנגולים, בבקשה ממכם. יש בזה הרבה, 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 הרבה מרמה, הרבה גזל, הרבה צער בעלי חיים. בבקשה ממכם, זה לא דור של פעם של הארי ששם הוא התכוון והביא את זה, זה לא דור של אנשים ישרים, סליחה שאני אומר את זה, בדור הזה יש הרבה אנשים עקומים, הרבה הרבה גזדנים, וכל מיני כאלה שאתם עושים דרכם כפרות וממומן שממומן ואתם נכנסים לזה, יש שם הרבה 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 שעושים עם זה, לוקחים אחוזים, אני לא רוצה לפתוח את הפה שלי, אני לא רוצה לדבר, אני רק רוצה להגיד לכם, ראו הוזהרתם, תעשו את זה בבית. יש נוסח, מי שרוצה, ישלח לארגון. בבקשה לשלוח לי את הנוסח של הכפרות. נשלח לכם את הנוסח המסודר, יש תפילה לפני שאומרים, יש איזה מזמור שאומרים גם, משהו. עושים לכל בני הבית, ובכפרה, אני מבקש מכם, מה שהכי הכי הכי חשוב בכפרות, גם לילדים להגיד. גם לאישה, גם לאח, לאבא, למי שאתה לא עושה. בזמן שאתה עושה כפרה, להגיד להם לערער תשובה. לערער בלב, כשאתה עושה כפרה, שיערערו תשובה. מה זה תשובה? כל מה שהביא וחטאתי ופשעתי, תתחיל להיזכר. אבא, עשתי את זה, את זה, אבא, סליחה, אבא, אבא, סליחה, אבא, מתחרט, סליחה, אבא, בבקשה, סליחה, אבא, אני יותר לא אחזור. אבא, עשיתי את זה, וואי, איך טעיתי. כל הטעויות שאתה עושה תשובה. עיקר הכפרות זה תשובה. עיקר הכפרות זה לעשות תשובה על כל החטאים שלנו, על כל העוונות שלנו, על כל מה שציירנו בני אדם ואת הקדוש ברוך הוא. זה עיקר הכפרות.